יושבים לי על הזנב. זוהר, אתה רוצה להגיד משהו? אתה עכשיו מככב בתור הנהג. למה? ביום שבת על הבוקר? נהג של הג'יפ המוביל. נהג מחט. שים על החולצה שלך שכונפת. מעיין אחר, אולי תמצא משהו, איזה זרזיף. או שאני אלך לנוח וזהו, מספיק. אתה כבר נח מזמן. שלושה ילדים ושימן לי צריך יותר. לא צריך. יש פה. כפן, מה זה? זה נופס ריאליה. מה נשאר לנו? לא לעשן, לא זה, עומר, מה? ידרוס לך אוטו בסוף, עומר. בריצה שלך. איך אתה מדבר? שמרת על עצמך ולא עישנת ולא היית עם בחורות, וזה כמו הרבה בחורים פה. ומתו, בגיל 50 ימותו פה הרבה. אתה מתחיל לעשן? לא לעשן, אני נהנה בשניים שלוש ביום. כולם חוץ מגיא הפכו פה את 50. שגיא יותר בריא. הרבה יותר. הרבה יותר. אפשי לא עושה. הוא בא לרופא, אומר לו, מה אתה רוצה? לך למכון ויצמן, יקחו את הדם שלך לבדיקות. אולי ימצאו תרופה לסרטן. תגיד לי, קופה. ומה, אתה לא בריא? אני, על יד יגאל, לא חולה. למה? הוא בריא. מה נפלת עליו? שהוא איננו? אתה גיבור? שיש לו... חפה! זה הקטע. אם יש מישהו בזכות בענף הזה עם אוטו, זה רק אני. מה הוא עשה לאוטו? תראה, הוא חדש, סנדל. מה רב האוטו? זה, לקחתי אחד מסיירת מטכ"ל, שיכוון אותי, יושב באוטו עם מפות, כאילו אנחנו בלבנון. אפילו רובן פרץ, אם לא מכשיר. יגיע, רובן אין כבר רובן, תדע לך, רובן כבישים בארץ. רובן זה בילדין אצלו. אופנועים, אני אומר בשביל מוצאים אופנועים, אני אומר רובן, רק אתה מוביל, לא דני, לא ג'יו ולא זה, רק רובן. איפה, בכבישים אבל? אין, אני אומר לו, אתה רק רובן. נוסע כמו שצריך, בן אדם אחראי, לא ממהר. בראש שלי. תגיד, קופמן, הוא מתקשר לאשתו מאמצע הטיולים? לא, הוא חיים לא. שלוש היו, דויד בראון. זה שלוש, אליזבת, ברברה ודלידה. זה היה כוח המחץ של ה... זה הטרקטורים שעשו הכל. גם האנשים שהיו עליהם. כן, עבדנו פעם, קשה. איך תסביר להם, לכל אלה שבאו אחרינו. באו לרדות את הדבש רק. אנחנו גידלנו את השיח והצוף. הגיע הצוף, אתה הלכת, אתה הלכת, האשל הלך. כל התותחים, הביאו לי כל מיני סמרטוטים הביאו. לא, מי הלחיצות האלה? כל הזה מתרומד לו. למה את השחור? זה בגלל הזה, מתקשתי ככה. כל
יורמי, אתה מעביר מהלכים עם השטנגה הזה?